כשיש בעיה חברתית, זה אותי מנחם והופך למאוד אופטימית, מהסיבה הפשוטה, שכל דבר שהוא חברתי הוא ניתן לשינוי. כי אם סבתא שלי, שחיה בקורדיסטן, לא יכלה ללמוד כי היא אישה, אני רואה שזה היה עניין חברתי, ותראו, הנכדה שלה היום עם תואר שני, ויכולה להתקדם אפילו הלאה. וזה משהו שהוא מאוד מאוד אופטימי, ולכן גם בחרתי במקצוע המאוד אופטימי שאני עוסקת בו, וזה קרימינולוגיה. אני אספר קצת על מה אני עושה, רק כדי שתבינו את הקונטקסט, ולמה דווקא בחרתי בתחום של הצדק המאחה. כקרימינולוגית, אני עוסקת בשיקום. ואני לא עוסקת רק בשיקום של עוברי חוק או של אנשים שפוגעים, אני עוסקת בשיקום גם של המשפחות שלהם, ואני עוסקת בשיקום גם של נפגעים ונפגעות, ואני עוסקת בשיקום גם של המשפחות של הנפגעים והנפגעות, ואני עוסקת גם במניעה ובשיקום של החברה. מסתבר שכל הנושא של עבריינות, של עבירות על החוק, של פגיעות, זה לא נושא שהוא מצומצם והוא שייך רק למי שפוגע, והתגובה לא צריכה להיות רק כלפי מי שפוגע. זו תגובה שצריכה להיות חברתית. ומכאן אני באמת רוצה להציף את הנושא של האחריות החברתית, וצדק מאחה זה הליך של אחריות חברתית. זה הליך שמבקש מאיתנו כחברה, חבר'ה, תפסיקו להגיד, קחו את הבן אדם, זרקו אותו, סרסו אותו, תחתכו לו, תעשו לו, אלא להגיד, סליחה, זה אנחנו. זה לא הוא, זה אנחנו. והוא חלק מאיתנו, וזה הילדים שלנו, וזה הדודים שלנו. וזה יכול להיות אבא שלי, וזה יכול להיות אמא שלי, וזה יכולה להיות אחותי, וזה יכול להיות כל בן אדם שהוא בעצם חלק מהספירה הפרטית והאישית שלי, אוקיי? ומכאן בעצם אני רוצה להתחיל באיזו אמירה סנסציונית, ולהראות לכם שדווקא האנשים שמתנגדים לנושא של כליאה וענישה מחמירה, יש להם המון מן המשותף לאלה שדווקא חושבים שכליאה זה הפתרון הכי טוב. משותף. מה זאת אומרת? כולנו רוצים חברה בטוחה, כולנו רוצים שלא יכאב, כולנו רוצים להרגיש רווחה חברתית ואיכות חיים. מה הבעיה? בפתרון. הפתרונות זה הבעיה, זה בדיוק המקום שאנחנו לא מצליחים להסתנכרן. ואני רוצה להציע פה חשיבה קצת אחרת. אני רוצה לבקש מכם קצת לפתוח את הראש ולהראות לכם שאין דרך אחת. אני תמיד מצטטת את אברהם מסלו בהרצאות שלי שאמר, אם כל בעיה, אם הכלי היחיד שיש בידיים שלי זה פטיש, כל בעיה נראית כמו מסמר. וככה המדינה שלנו מתנהלת. יש רק פטיש והכל נראה כמו מסמר. ככה חשבנו פעם על מערכת החינוך, שחינוך אחד מתאים לכל הילדים. ופתאום גילינו, רגע, אין דרך אחת לחנך את הילדים. יש פה עניין של איכויות, יש פה עניין של אינטליגנציות, יש פה עניין של מסוגלויות, יש פה עניין של אפשרויות, לא כולם אותו דבר. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות גם בתחום של הענישה, בתחום של התגובה לעבריינות, אוקיי? וצדק מאחה זה משהו שמרחיב לי את האופציה. ומה ההליך הזה אומר? הוא אומר דבר מאוד מאוד פשוט. כשמישהו פוגע, במקום להתמקד בעבירה, שזה עניין של חוקים וחקיקה, בוא נתמקד בפגיעה. פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי, שמישהו פוגע בי ומישהו פוגע באח שלי, התגובה היא לא אותה תגובה, אוקיי? אנחנו אנשים שונים, יש לנו, סליחה, מה אני אעשה? יושב אחי יושב פה, אני... פגיעה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי, וזה מאוד מאוד תלוי בכוחות האישיים שיש לבן אדם. דרך אגב, גם בהבנייה של פגיעה, שימו לב שילד מקבל מכה ונופל, אם אני לא אתייחס לזה, תהיה תגובה מסוימת, ואם אני אעשה... התגובה תהיה אחרת, זאת אומרת, אני גם יכולה להבנות אצלו את הפגיעה. זאת אומרת, פגיעה זה לא משהו שהמדינה יכולה להגיד, רגע, זה 1, 2 ו-3, יש גיידליין ואני מגיבה לזה ככה. סליחה, יש פה בן אדם שהוא נפגע, שאלו אותו מה הוא רוצה. למה אתם מחליטים בשבילו? אם אני נפגעתי, למה זה מדינת ישראל נגד הפוגע ולא יתי רחמים נגד הפוגע? למה? וזה בדיוק השאלה שהצדק מאחם מעלה. למה הפטרנליזם? למה לא לשאול את האנשים מה הם צריכים, מה הם רוצים? כשיש פגיעות גם מאוד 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 חמורות, אנחנו תמיד בטוחים שאנחנו יודעים מה טוב בשביל הבן אדם שנפגע. מישהו עצר לשאול אותו? אף אחד לא עצר לשאול אותו. ההליך הזה בעצם הליך שמעודד דיאלוג בין פוגעים ונפגעים באמצעות שיח, זאת אומרת לשבת ולדבר על מה שקרה.
כדי להגיע למצב של הדיאלוג, למצב של השיח, צריך כמובן, יש כמה תנאי סף מקדימים, מאוד, מאוד מאוד ברורים, לא כל אחד מתאים לתהליך, והתהליך לא מתאים לכל אחד. ובאמת מי שמתעסק בתחום של הצדק המאחל, לומד לבחון ולבדוק מי מתאים לתהליך ואיך אנחנו מכניסים אותו לתוך הדיאלוג הזה. אתם איתי בזמנים, נכון? בסדר. כי אני יכולה לדבר שעות, אתה יודע, אני... אני רוצה לספר לכם סיפור דווקא על איזושהי עבירה מאוד מאוד חמורה שבוצעה. ואני לא רוצה לדבר דווקא על הפוגע הישיר, אלא להראות לכם כמה התהליך הזה של השיח לוקח אותנו גם למעגלים הרחבים של הפגיעה. לפני כמה שנים קיבלתי טלפון מעובד סוציאלי, חבר מאוד מאוד קרוב שלי, שביקש ממני בקשה שלדעתי הייתה קצת מוזרה, אבל אני זרמתי איתה, והוא אומר לי, תקשיבי, בבית הדין לענייני משפחה, יש לנו מקרה מאוד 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 כואב. יש איזשהו תיק שמתנהל כבר עשור. התיק הוא תיק בכלל משמורת. זה תיק של ילדים שיש מריבה בין הסבא וסבתא מצד אחד לבין הסבא וסבתא מצד אחר, מי ייקח אותם? יש כמו משפט שלמה. ואז שאלתי את הקונטקסט, מה קרה? שהמסתבר שהאבא רצח את האימא, וברגע שהילדים היו מאוד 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 קטנים, ובאופן אוטומטי הילדים נלקחו כביכול למשפחה של האימא, כי כמובן הם לא ילכו למשפחה של של האבא, כי אין פה הרצחת וגם ירשת, לא יכול להיות מצב כזה. ואז התחיל איזשהו מאבק מאוד מאוד גדול שהילדים נמצאים שם באמצע, למי לוקח את הילדים? והילדים עברו מהסבא וסבתא אלה לסבתא וסבא אלה. ואז שבסופו של דבר כבר לא מצאו להם פתרון, החליטו שעדיף להם בפנימיה. אנשים שיש להם בתים וכולם רבים, הילדים שיש להם בתים וההורים, הסבא וסבתא רבים עליהם, מוציאים אותם לפנימיה, הרווחה. ועשר שנים התיק הזה מתגלגל בבית הדין לענייני משפחה בירושלים ולא מוצאים לילדים האלה פתרון. הסבא מהצד של המנוחה מתחיל כבר להאשים את המשפחה של הרוצח שהם רצחו את הבת, יש הסתה של הילדים, יש בקיצור תוהו ובוהו, הילדים באמצע. השופטת הפנתה אלינו את המקרה הזה, לקחנו אותו אני וחברתי הטובה ליאת שוסטריזיני מהרשות לשיקום האסיר, והתחלנו לעשות עבודת שטח, לבדוק מה קורה שם. כולם פגועים וכולם צודקים. כולם פגועים וכולם צודקים. אלה מבחינתם רוצים את הילדים, משום שסליחה, הבת שלי נרצחה והם הילדים שלנו ואנחנו רוצים אותה. ובאים המשפחה השנייה ואומרים, סליחה, אנחנו אוהבים אותם ואנחנו גם רוצים אותם ואנחנו חושבים שצריכים להיות פה. ויש ממש משפט שלמה. מה שאנחנו עשינו זה נפגשנו עם המשפחה של המנוחה ובדקנו מה הם צריכים, מה אתם רוצים. ומסתבר שאף אחד לא שאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. פעם ראשונה מישהו עצר ושאל אותם מה הם רוצים ומה הם צריכים. והרבה פעמים אנחנו מגלים בתהליכים האלה שהעמדה, זאת אומרת מה שבן אדם הרבה פעמים אומר, זה לא בהכרח האינטרס, זה לא בהכרח מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך. מה שהם רצו זה אחד, שיכירו בזה שהם המשפחה הנפגעת, שהבת שלהם נרצחה על ידי הבן של הצד השני. הם רוצים הכרה בפגיעה. הם רצו שהמשפחה השנייה, כל הזמן עשו משפטים חוזרים כדי להכריח את חפותו של האבא הרוצח. הם לא היו מוכנים שהילדים יהיו בבית שמנסים לסייע לרוצח. לא רוצים שהילדים יהיו במקום כזה. שאלנו את הילדים מה הם רוצים. הם אמרו, אנחנו רוצים גם אותם וגם אותם, אבל אנחנו רוצים דווקא לגור במשפחה השנייה, כי שם יותר נעים לנו ויותר חם לנו. ואז אנחנו שאלנו את המשפחה של המנוח, של הרוצח, סליחה, מה קורה שם? ואז אנחנו מגלים שטובת הילדים הייתה פה בעיני כולם. כולם באמת רצו, מתוך אהבה מאוד גדולה שהילדים יהיו שם. הילדים רצו להכיר את המשפחה של האימא, והם רצו גם להכיר את האימא. הם מגיל צעיר לא יודעים מי זו האימא, הם יודעים רק מבתי משפט מי זו האימא שלהם. אימא שלהם זה נרצחת, זהו. אין אימא מעבר לרצח. בסופו של דבר נעשה שיח, נעשה דיאלוג משותף, שכל אחד אמר מה הצרכים שלו ומה הרצונות. הכנו תוכנית של הסדרי ראייה שנעשתה מרצון ומבחירה, ונכון להיום, לפני כמה שבועות קיבלנו טלפון מאחת הבנות, מהבת שהתגייסה בעצם, שהתקשרה לספר שהם יוצאים לטיול שורשים באנגליה, ששם נולדה האמא, כדי ללכת לראות מאיפה האמא שלה הגיעה. תשימו לב
שבמקום לנהל את כל התהליך שהוא נוצר כתוצאה מפגיעה, ברגע שנתנו לאנשים לדבר בעצמם, הם מצאו את הפתרון. עכשיו אני רוצה לתת לכם בהקשר קצת יותר רלוונטי לעניין שלנו. אני לפני כמה שנים, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, היה משחק כדורסל שבו נזרק חזיז מהקהל לכיוון המגרש, ואצבעות של השומר, ככה, החזיז הזה הוריד שלושה אצבעות של המאבטח בתוך המגרש כדורסל, עצרו את הזורק החזיז, לא היה קשה לתפוס אותו כי היה שם צילום מאוד, מאוד ברור שזה הבן אדם, ולקחו אותו, באותו רגע עצרו אותו, לקחו אותו לחקירה והוא נעצר. הוא היה מאוד מבולבל, מצלמות בפרצוף שלו, הוא אפילו אמר לעיני המצלמה, אמר יור, אני לא מבין מה קרה, אני מצטער, ולקחו אותו. כמה ימים אחר כך, אחרי מעצר, קבעו מעצר עד תום ההליכים, הביאו אותו להארכת מעצר, מגיע הבחור, כמובן גדלה לו כיפה מאוד גדולה על הראש, מדובר בבחור צעיר, הוא היה, אם אני לא טועה, בן 19 או 20, ואז שוב דחפו לו את המצלמה, ואתם רואים שהאמירה שלו הייתה, תעופו מפה, אני לא עשיתי שום דבר, ומוות לערבים. זו הייתה התגובה. ואני הסתכלתי ואמרתי, רגע, אני זוכרת שאני ראיתי אותו מבולבל, והוא אמר, אני מצטער, אני באמת זוכרת את זה, וניסיתי להבין, למה הבן אדם פתאום הסיר את האחריות שלו למקרה? ואז אני קלטתי שיש פה עניין הישרדותי, שמאשימים מישהו, התגובה ההישרדותית שלו, או להתגונן או לתקוף. אני לא מאפשרת לו לקחת אחריות. ומה אני רוצה להגיד בעניין הזה? שבן אדם שאני לא נותנת לו לקחת אחריות, יצא עליי אחר כך. ואנחנו רואים את זה גם בנושא של הערכות סיכון. אנשים שהם מנוכרים, אנשים שלא מאפשרים להם לבחון את המעשים שלהם, הסיכון שלהם עולה. עולה באופן אוטומטי. התהליך של הצדק המאחה בא ומאפשר לקחת אחריות. רק מי שלוקח אחריות יכול להשתלב בתהליך של צדק מאחה. ואיזה אחריות אנחנו מדברים? קודם כל, אחריות ברמת ההודעה, עשיתי. הדבר השני, אחריות ברמה של ההבנה, הקוגניטיבי, עשיתי ואני מבין מה המשמעויות של המעשה שלי. ואז גם ברמה הרגשית וההתנהגותית, עשיתי, אני מבין מה עשיתי, אני מבין מה הקושי בעניין הזה, ואני רוצה לתקן. אבל תנו לי לתקן, תשאירו לי טיפ הכבוד שאני אוכל לתקן. ואת זה אנחנו לא עושים כחברה. אנחנו ישר הופכים את האנשים האלה לדמונים. אנחנו שוכחים שהם בני אנוש משלנו. דרך אגב, אני כמטפלת בעבריינים, וההתמחות שלי זה בטיפול בעברייני מין, שכולם חושבים שיש להם קרניים. אני פוגשת אנשים, לא נעים לי להודות, אבל זה אנשים, זה בני אדם. ואין להם קרניים, והם לא מפלצות. אוקיי? הם עשו מעשים בעייתיים ביותר. ובלי להפחית מחומרת המעשה, אני עדיין מבינה שזה אנשים. ואני עדיין מבינה שאם אני לא אתן להם את הכבוד הבסיסי הזה, לא יהיה להם כוח לתקן. לא יהיה להם כוח לעשות את הדברים אחרת. ואני רוצה לעודד באמת את הנושא של לקיחת אחריות. עכשיו, לקיחת האחריות היא לא רק של הפוגע, לקיחת האחריות היא גם שלנו. ברגע שאני אקיא אותו החוצה, למה שהוא ישתף איתי פעולה? ברגע שאני אבוא ואני אחבק ושאני אתן מקום, תוך כדי גינוי המעשה, כי אני לא מכבדת את המעשה, אני מכבדת את הבן אדם, אז יש אפשרות לתיקון. בתהליך הצדק המאחה אנחנו מאפשרים להם לקחת אחריות, ומתוך האחריות הזו הם באים ומנסים לעשות תיקון. עכשיו, כל השיח המאחה ממוקד בצרכים של הנפגעים, לא של הפוגעים. זה לא בא מהפוגע. אנחנו שואלים, בסדר? שתי דקות. אנחנו שואלים את הנפגעים ואת הנפגעות, מה אתם צריכים? רוב הדברים שאנחנו נקבל זה לא להיכנס לכלא. בדרך כלל, הנפגעים והנפגעות לא רוצים לתלות את הבן אדם בכיכר העיר. יכול להיות שיש גם כאלה וזה בסדר. בדרך כלל מה שאנחנו שומעים זה סליחה. קודם כל, אני רוצה שגם מי שפגע בי, אבל גם מי שמסביב המשפחה, או החברה, או המקום עבודה, יכירו בזה שנפגעתי. אני רוצה את ההכרה בפגיעה. דבר שני, אני רוצה שהוא ישלם לי על הנזק שנגרם לי, אני רוצה שהוא ישלם לי על הפסיכולוג שאני לוקחת בעקבות הפגיעה. אני רוצה לשאול אותו שאלות, אני רוצה לשאול למה? למה הוא עשה את זה דווקא לי? בבית המשפט לא נותנים לי את התשובות האלו. בבית המשפט כל כך עסוקים בלבדוק מבחינת ראיות מה הוא כן עשה ומה הוא לא עשה, ולהיכנס לקישקס של העניינים, שאני לא מקבלת את התשובות שלי כנפגעת. עכשיו, תמיד הדבר הראשון שאני ככה שומעת, מה? נאנסת, תיפגש עם האנס שלה, רוצח, ייפגש עם המשפחה שלה, נרצח, אז יש לי שני דברים להגיד. קודם כל, כן. זו תשובה הכי ישירה שאני יכולה לתת לכם.
המחקרים גם מראים שככל שהפגיעה גדולה יותר והעבירות חמורות יותר, ככה האפקטיביות של התהליך של הצדק המאחה הוא טוב יותר. יושבות פה חברות קרובות וחברים קרובים שלי שהם חלק מתוכנית שנקראת בצדק, שזו תוכנית שמבצעת הליכי צדק מאחה, דיאלוג, בין נפגעות תקיפה מינית או נפגעי תקיפה מינית לבין מי שפגע בהם. ואתם רוצים לשמוע את הסנסציה הכי גדולה? הנפגעות מבקשות את זה. הן אלה שבאות ואומרות, רגע, אני רוצה את הדרך שלי, אני רוצה לשלוט בתהליך, אני רוצה להחזיר את השליטה לידיים שלי. אנחנו מכינים את הצדדים בצורה מאוד קפדנית למפגש המשותף הזה, ואז הם יושבים ומנהלים שיח על הפגיעה, לא על העבירה ולא על המשטרה ולא על הכלא, אלא על הפגיעה ועל איך זה השפיע עליהם ועל מה הם רוצים. וזה משהו שאנחנו מאוד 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 מנסים לעודד. כיום בארץ יש מספר מרכזים שעושים את התהליכים האלה של הצדק המאחה. אני מנהלת פורום שנמצא באוניברסיטת בר אילן, בשלישי לשלישי אנחנו נקיים שם איזשהו כנס גדול עם אופיר בנושא של כליה, ואנחנו כמובן נזמין את כולכם. ואני מקווה שהשיח הזה יצליח קצת לפתוח לנו את האופקים ו... לאפשר לנו סל כלים קצת גדול יותר. אין דרך אחת, יש מלא דרכים, יש אנשים שפשוט חושבים צר, ואנחנו רוצים להרחיב את האופציות. תודה רבה ותהנה.